אדם ששרוי בלא אישה, אומרת הגמרא, שרוי בלא ברכה, שרוי בלא אורה, ושרוי בלא שמחה. אני הייתי אומר ההפך, אני הקטן, חס ושלום. אדם בלא אישה, יש לו יותר כסף בארנק. חי לבד, אתה לא צריך כל הזמן לבזבז על האישה ועל הילדים. אתה הולך למסעדה, אתה וחברים מתחלקים. כשאתה הולך עם אישה, אתה משלם, חביבי. לא נעים. אתה גבר, תהיה ג'נטלמן, שלם. אישה לפעמים אומרת לך בן אדם, תשמע, בלי אישה אני יותר שמח, חס ושלום, כן? אני יכול לצאת מתי שאני, אני רוצה מחר לנסוע לאילת, אני נוסע לאילת. אני קונה כרטיס, קח את הרכב, נוסע לאילת, חוגג. היום אשתי לא נותנת לי. אתה תיסע לאילת ואני אשאר פה עם הילדים, נראה לך? למה הגמרא אומרת שאדם בלא אישה שרוי בלא שמחה? שרוי בלא אורה. שרוי גם בלא תורה. כשאני הייתי רווק למדתי 12 שעות ביום. תורה. 12 שעות ביום למדתי תורה. אתם מבינים שאתה מתחתן, אתה לא יכול ללמוד אותה מספר שעות. כי אתה צריך לדבר עם אשתך. אתה צריך לעשות קניות לבית. כשאתה בישיבה אתה לא צריך לעשות קניות. למה כשאתה לא נשוי אתה בלי תורה גם? בעצם אתה לא שווה הרבה. סליחה, חס ושלום, אני לא בא לפגוע. הכוונה היא, בורא עולם אומר לך, תשמע נשמה. תתחתן אז תהיה שלם. כי כשאתה לבד יהודי יקר, אתה לא עובד באמת. אתה לא עובד על המידות שלך. כשאת אישה רווקה, את לא באמת באמת עושה משהו עם החיים שלך. אין לך מישהו שאת צריכה לעשות לו חשבון. אין לך מישהו שאתה עושה לו חשבון, שאתה נותן לו אהבה, שאתה צריך לפנק, שאתה צריך לחשוב עליו. אתה חושב רק על מי? על עצמך. אני ואני ואני, והקדוש ברוך הוא לא אוהב את האני הזה. כשאתה חושב רק על עצמך, אתה לא עושה את התפקיד שלך בעולם. כשאתה משתף מישהו אחר איתך, כשיש לך אישה בבית, כשיש לך את הגבר בבית, כשאת לא חושבת רק על עצמך, כשאת בעצם אומרת, אני חיה לא רק בשביל עצמי, אני חיה בשביל עוד מישהו. אני צריך להתרגל עם אשתי ולעשות גם את מה שהיא אוהבת. אני לא יכול לבוא הביתה היום ולקנות וילונות שאני רוצה. הלכתי עם אשתי לקנות קרמיקה. גברים יקרים, זה אחרי החתונה בעזרת השם. אני בחרתי קרמיקה לבנה כזו מבריקה, אשתי באה לי עם צבע, השתבח שמו לעד, לא יודע מאיפה, לא יודע, לא חשבתי שעדיין מייצרים כאלה צבעים. הזכיר לי את ה... זה צבע כזה, חום כזה, השתבח שמו לעד. אשתי, אולי לבן? לא, זה מה שאני אוהבת. בתור בחר, בתור בחור רווק, אתה לא מתייעץ עם אף אחד, אתה עושה מה בא לך. אתה מוריד את הראש ואומר, אשתי היקרה, על העני ועל הרסי. מה את אוהבת? הכי יפה בעולם. כי היא נמצאת בבית. אני לא צריך לדאוג לקרמיקה, אני אקנה לבן, מי נקה את הקרמיקה? שתהיה בריאה היא, כמובן זה בבחירה חופשית שלה. פתאום אתה מתחיל לעשות חשבון לאחרים. אתה כבר לא מלך, אתה לא קינג. אתה צריך לעשות חשבון לעוד אחת שנמצאת איתך. וזו הסיבה שבורא עולם אמר לנו, תתחתנו, תקים בית, תתחיל לעבוד, להתחיל להיות בן אדם, כי רק אז אתה נהיה בן אדם, כשאתה תתחיל לתקן את עצמך. אתה מתחיל להיות בן אדם אמיתי, לא כשאתה עושה מה אתה רוצה. אתה מתחיל להיות בן אדם אמיתי כשאתה עושה חשבון גם למישהו אחר, וכשאשתך בוכה חס ושלום בלילה, אתה בוכה איתה ביחד. כי אתה רוצה בטובתה. כשלבעלך כואב חס ושלום משהו, את לא ישנה בלילה כי את רוצה בטובתו. נהיית אדם שלם. נהיית אדם שלם. נהיית אדם שכל הזמן רק לוקח לבן אדם שגם נותן. ובשביל זה השם ציווה לנו להביא ילדים. ילדים הם הלוקחים הגדולים ביותר בעולם. חכה, חכה שיהיה לך ילד מתוק. הוא ימצוץ ממך, קודם כל מטרנות, יקים אותך בלילה, כאבים, גזים, שיניים, וזה רק ההתחלה, ממי. אנשים חושבים, כאבי בטן, לקום בלילה לילד, חכה, חכה שהוא יגדל. כסף פה, כסף שם, חוק כזה, חוק כזה, לקח לי זה, טלפון כזה, טלפון כזה, הוא רק לוקח ולוקח ולוקח. זו עבודה אמיתית. שאתה לא תחשוב רק על עצמך. ועכשיו אני...